היי. אני מנסה לבלוע. שתיתי עכשיו תה עם חלב שקדים, וזה קצת עומד לי בגרון, משום מה. אה, אז אני רוצה לדבר לרגע, להקליט משהו סביב הנושא של יצירת מציאות. זה נושא אה, שלמרות שהוא היה יותר להיט בשנות ה-80 וה-90 של המאה הקודמת, עדיין אני רואה אותו מסתובב, ואני מניחה שהוא יסתובב עוד כמה עשרות שנים. ויש משהו שאני רוצה לבטא בקול, בגלל שהוא נמצא על סף תודעתי כהבנה, ואני פשוט רוצה להוציא אותו. זה בא כתגובה לפוסט של מישהי בפייסבוק שקראתי היום. היא מטפלת, ומטפלת שאני מאוד מעריכה, מנוסה, לא צעירה במיוחד, ואהבתי מה שהיא כתבה. אני מיושרת עם הגישה שלה לנושא, עם כוכבית מסוימת, עם תוספת או הסתייגות מסוימת משלי. מה שהיה כתוב בפוסט זה שהיא נתקלת הרבה באנשים שאומרים לה, עשיתי הכל נכון, חשבתי חיובי, ועדיין אני לא יוצר את המציאות. למה המציאות לא נוצרת לי בצורה שאני מצפה? או אכלתי נכון וחייתי אורח חיים בריא, ועדיין חליתי, כן? בעיקר זה נפוץ, ואני יכולה להדהד עם שתי האמירות האלה, כי גם אני אכלתי נכון וחייתי בריא, יחסית מאוד לאנשים אחרים, ועדיין חליתי. וגם אני חשבתי חיובי בתקופות מסוימות, או לפחות חשבתי שחשבתי חיובי, ועדיין קרו לי דברים שלא רציתי ולא היו לי נעימים. ואם אתם חושבים שאני עכשיו הולכת לפתוח איזה סוד לגבי איך לשפר, איך להבין יותר נכון את העסקה הזאת, איפה טעיתי, אז זה ממש לא העניין. זה לא מה שאני הולכת להגיד. מה שהיא כתבה בפוסט זה שבעצם החיים לא עובדים ככה, ויש משהו קצת לא בדיוק בוגר בלהבין את החיים כאיזה מין עסקה עם אלוהים, או עסקה עם היקום, שאני אעשה ככה ואז יקרה לי ככה וזה מובטח, ושהכללים הם לא כאלה חותכים, וכשאנחנו מתפתחים יותר או מתבגרים או מעמיקים, אנחנו מבינים שחלק מהחיים, חלק מהדבר הזה שקוראים לו חיים, זה גם הפתעות, והפתעות זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות גם פחות טוב לדעתנו, ויש אלמנט לא צפוי בחיים, ואי אפשר שיהיו כללים כל כך פשוטים לעסקה הזאת עם אלוהים או עם החיים, שזה הולך בדיוק ככה, אני אעשה X ואני אקבל Y, וזהו. והדבר הזה יכול מאוד לתסכל בשלבים מסוימים של התפתחות, כי למה זה לא, כי אנחנו נוטים לחפש את הכללים. מה הכללים פה? איך חיים פה? איך מקבלים את התוצאה? אני הולכת לדפוק על השולחן. איך מקבלים את התוצאה שאני רוצה? לעזאזל, נכון? איך לעזאזל נעשים פה מרוצים, כן?
אז מה שהיא אמרה זה לא כל כך פשוט, וחלק מלהתפתח זה להכיל את האלמנט הזה של במציאות, שהוא כולל גם דברים לא צפויים. ועוד דבר חכם שהיא כתבה, יכול להיות שאני אשים קישור לפוסט הזה, יכול להיות שזה ראוי שאני אשים אותו, שתראו במי מדובר ומה היא כתבה, זה שאנחנו, זה לא אומר שאנחנו מפסיקים לאכול נכון, או לחיות בצורה בריאה, או לחשוב חיובי, אם אנחנו מבינים שזה לא תמיד עובד. כי א', זה תוספת שלי, לפעמים זה עובד, זה פשוט לפעמים עובד. זה שמשהו לא עובד תמיד, לא אומר שהוא לא עובד תמיד. זאת אומרת, זה לא אומר שהוא לא עובד בכלל. אז זה כאילו, זה ראייה יותר כזאתי, פחות דיכוטומית. היא יותר עם גוונים, כן? משתלם לאכול בריא, משתלם לחיות בריא. מצד שני, זה לא אומר שאני שולט בכל אלמנט ובכל תוצאה בחיים שלי, אוקיי? ודבר נוסף, אנחנו לפעמים עושים את זה אפילו בלי קשר לתוצאה בכלל, פשוט כי זה מרגיש טוב, כי זה מרגיש לנו נכון. נעים לי לחשוב מחשבות חיוביות, גם אם אחר כך יבואו דברים שהם לא בהכרח חיוביים. כרגע נעים לי לחשוב מחשבות חיוביות, אז גם אם אנחנו מוכוונים לרגע הזה, וחדלים להיות כל כך מוכווני תוצאה, אז גם ברגע הזה לפעמים נכון לעשות את הדברים האלה, שקודם עשינו אותם מתוך איזושהי ציפייה. אבל הציפייה הזאת, שיהיו לי חיים מושלמים, ועל זה תהיה מבוססת הרווחה שלי, תחושת הרווחה שלי, ואז אני אומר, אוקיי, אז מה אני צריך לעשות? ומחפש את הכללים ומנסה לעקוב אחרי הכללים, ואז אני עוקב אחרי הכללים, ולפעמים זה ממש קשה, וזה לא משתלם ב100%. ואז מגיע התסכול, כן? אז באמת, כמו שהיא הצביעה בפוסט שלה, יש פה איזשהו פגם בתפיסה, שהתפיסה היא מאוד שחור ולבן, והיא פחות מגוונת, ותופסת את החיים בצורה דיכוטומית משהו. וכאן אני רוצה להביא את התובנה שלי או את התוספת שלי לעניין הזה. וזה שכל וזה באמת לקחת את זה צעד אחד קדימה, שלא בהכרח יכול להתאים לכל בן אדם לשמוע את מה שאני מציעה, אבל זאת הצעה שנקרא לה אולי למתקדמים, או לאנשים שיש להם אוריינטציה יותר רוחנית אולי, וזה האמירה שאומרת שכל הדו-שיח הזה עם החיים של תן וכך, של לצפות לתוצאה מסוימת ממעשים מסוימים, ולצפות לה ב100%, ולכעוס על החיים אם טרחנו או אם לא טרחנו, כן? אם טרחנו, אז יש לנו הצדקה לכעוס על החיים שהם לא מביאים לנו את מה שאנחנו רוצים. ואם לא טרחנו, לפעמים אנחנו גם חושבים שיש לנו הצדקה לכעוס על החיים כשהם לא מביאים לנו את מה שאנחנו רוצים, אוקיי? יכול להיות שיש לי התקפי אכילה אחת לשבוע, ואם אני פתאום מוצאת את עצמי עם הבחנה של מחלת מעיים, כן? אני עדיין חושבת שזה שאכלתי כמו משוגעת אחת לשבוע, זה לא הצדקה לזה שהחיים יביאו לי, במרכאות, מחלת מעיים עכשיו, אוקיי? אז לא בהכרח בין הציפיות לבין האכזבות שלנו תמיד יש קשר, בין המעשים לבין הציפיות שלנו והאכזבות שלנו. אבל הרבה פעמים יש דו-שיח כזה בינינו ובין החיים. למה? למה זה מגיע לי? למה אתם עושים לי את זה? למה זה קורה לי? למה אני? אצילות, אוקיי? אז כל הדו-שיח הזה, אני אומרת ומציעה, הוא בעצם מבוסס על משהו שקשה להימנע ממנו כתוצרים שאנחנו לתרבות המערבית שאליה נולדנו, שזה תפיסת הנפרדות.
תפיסת נפרדות שבעצם גדלנו עליה, שאומרת אני בעצם ישות נפרדת בעולם, כן, ואני אמור להיות הבעלים והמנהל של החיים שלי, ולהביא את עצמי לתוצאות מסוימות. זה בא עם הישגיות, זה בא עם תחרותיות, זה בא עם כל מיני דברים שמאוד מאפיינים את התרבות שלנו. אבל התפיסה הזאת, בגלל שהיא באה עם כל הדברים האלה, הישגיות ותחרותיות וציפיות מהחיים, וגם מדידה של האושר שלנו, לפי רגשות של הישג, לפי איזושהי ספירת מלאי שאנחנו עושים לגבי מה יש לי ומה אין לי, לפי השוואה של עצמנו לאנשים אחרים ולהישגים שלהם, כל מיני דברים שמאפיינים את התרבות שלנו. אז בגלל שהתרבות מעודדת את הראייה הזאת, אנחנו בעצם כלואים באיזה פרדיגמה, באיזושהי תפיסה של נפרדות. ולמרות שהתפיסה הזאת בעצם מאוד טבעית לנו, כמו טבע שני, בגלל שגדלנו עליה, היא באה עם תופעות לוואי. ו... ואחת מהתופעות לוואי האלה זה באמת התסכול הזה, ותחושת הקורבנות. כי אנחנו הרבה פעמים מנסים כל כך קשה להצליח בחיים, בכל מיני היבטים, בהיבטים חברתיים, בהיבטים מקצועיים, בהיבטים של מראה חיצוני, ואנחנו פחות מיומנים בלקבל את הדברים כמו שהם, בלקבל את עצמנו כמו שאנחנו, ובלקבל את החיים ואת המציאות כמו שהיא. אנחנו פחות מיומנים בזה, ואנחנו יותר נוטים לראות את עצמנו כגיבור של הסרט שלנו, והגיבור הזה צריך לנצח באיזשהו מקום. זה מאפיין אותנו ברמה אישית, אינדיבידואלית, וזה מאפיין אותנו גם ברמה יותר רחבה, חברתית, קבוצתית, הכוונה, אולי עממית, כן? לראות את הכל מהזווית של אני נגד העולם, כן? ואני זה מה שעומד במרכז והוא חשוב, והעולם אמור לספק לי את הדברים המסוימים האלה, כי ככה לימדו אותי, כי ככה נהוג לחשוב. אז בעצם העניין הזה של לעשות משא ומתן עם החיים ולהגיד אני אעשה ככה, אני אחשוב חיובי, ואני יודעת שיש מורים שמלמדים את זה ולימדו את זה ועוד ילמדו, אולי פחות היום מבעבר, שתחשוב חיובי ואז הכל יסתדר ואז הכל יהיה טוב. אוקיי, זה נכון, אבל זה צריך לבוא בעיניי בקונטקסט מסוים, שהוא שונה מהפרדיגמה, מהתפיסה המאוד נפרדת ומאוד הישרדותית, שאנחנו כל כך שורים בה ומורגלים אליה, והיא ממש ספוגה לנו בצורת חשיבה ובעצמות. מה שאני אומרת, העניין הזה של לחשוב חיובי, אוקיי, לחשוב חיובי, כן? אבל הדבר הזה יכול לעבוד אחרי שאנחנו משחררים הרבה מאוד דברים. משחררים ומרפים מהרבה מאוד דברים. מהרבה החזויות, מהרבה ציפיות, ולומדים לעבור מתפיסה, מפרדיגמה של נפרדות, יותר ויותר לקראת תפיסה של אחדות. וכשאני אומרת תפיסה של אחדות, אז אפשר לומר שזה פחות לראות את עצמי כנפרד בעולם. כן, אני נפרד, אבל גם אני חלק
הוא אורגניזם גדול, כן? שיש לו את הזרימה שלו, ואני זורם יחד עם הזרימה שלו. והאורגניזם הזה הוא בעצם, אפשר לומר שהוא היקום, הוא הקיום, הוא העולם, ו... והאורגניזם הזה הוא מיטיב, כן? אבל לא תמיד, אם אני חושב בפרדיגמה של נפרדות ושל הישגיות, לא תמיד אני יכול לראות איך הדבר הזה, איך לזרום עם החיים כמו שהם, איך להיות חלק מהם, ואיך זה מיטיב איתי אישית, אוקיי? ואז בתפיסה היותר אחדותית הזאת, יכולות להיות תופעות שהן נתפסות בהתחלה כפרדוקסליות, כפרדוקס. כמו למשל, הכל לטובה. מה זה הכל לטובה? זה אומר שלפעמים אני פוגשת אתגר, כן? אתגר מחוץ לי, משהו שקורה לי, או אתגר בתוכי, איזושהי מגבלה פנימית, או קושי פנימי בחיים, כן? וזה אולי מפריע לתוכניות שלי להישגיות, או למימוש עצמי, מימוש חברתי, כן? אבל אם אני מקבל את זה וזורם עם זה, אז אני יכול בעצם לגלות אחרי כמה זמן איך לזרום עם זה ולקבל את זה, אפשר לי להתפתח, אפשר לי ללמוד משהו חדש, אפשר לי אולי לפתח מיומנויות שלא היו לי, אפשר לי אולי לפגוש אנשים בצורה חדשה, או אנשים מסוג חדש שלא הייתה לי איתם תקשורת. זאת אומרת, אפשר לי יותר שלמות עצמית. שלמות עם עצמי ושלמות יותר אולי קונקשן, יותר לבוא במגע עם החיים בדרכים חדשות שלא באתי איתם במגע. וזה קשור לתפיסת אחדות, זה קשור לתפיסה של הכל קשור להכל, ולכן יש איזושהי נטייה של היקום כל הזמן להיות במגמה של לקשר בין דברים, לקשר בין חלקים בתוכי, כן, שקודם לכן אולי היו לא מודעים, כן, או אולי היו מקוטבים אחד לשני, חלק שרוצה ככה ולעומת זאת חלק שרוצה ככה, אולי ליצור ביניהם איזשהו סינרגיה, איזשהו אינטגרציה, או ליצור אינטגרציה ביני לבין העולם בצורות חדשות, בצורות שלא הייתי מסוגל אליהם, או לא ידעתי שאני מסוגל אליהם. וזה אתגרים, משברים, מביאים אותנו למקומות האלה פעמים רבות, ברוב רובם של המקרים. ולכן בתפיסת אחדות, המאבק הזה, התמידי, של להצליח בצורה לינארית ולחוות רק הצלחה, ולחוות רק הישגים, כן? המאבק הזה בעצם הוא מתרכך. ויש מקום ליותר גישה שאומרת, כן, אני אוהב לשים לעצמי מטרות, כן? אבל, וזה הדבר החשוב שראוי להדגשה, כן? אני הולך לקראת מטרות, אבל באופן פרדוקסלי אני לא נאחז בתוצאות. וזאת אומנות שיש מקום ללמוד אותה. זה לא משהו שהוא אינטואיטיבי לנו, ולא משהו שבהכרח המעבר אליו הוא מעבר קל או חלק, כן? אבל לראות איך זה בסדר לשים מטרות, בגלל שזה נותן לנו איזושהי תחושה של התארגנות, איזושהי תחושה של משמעות. זה מארגן לנו את היום, זה מארגן לנו את החיים. נותן לנו איזושהי תנועה להיות בתוכה. מצד שני, ללמוד שאפשר להרפות מהתוצאות, ופשוט להיות עם המגמות, עם הכוונות, ושזה מספיק טוב, ושזה אפילו יותר קל. כי זה להבין שבין כה וכה, גם אם נשים
יעדים, לא תמיד הם יקרו. וואו, יכול להיות שזה עושה לכם כזה, מה פתאום? אוקיי, אז אם מה פתאום, אז יכול להיות שזה לא מתאים לכם כרגע, התפיסה הזאת. אני אישית עברתי תהליך מסוים, אני לא אומרת שזה תהליך הכי טוב, או יותר טוב משלכם, כן? אבל במהלך התהליך הזה למדתי שלהיצמד למטרות וליעדים, לא הכוונה לשים יעדים, אלא להיצמד ליעדים בצורה עקשנית מאוד, מאוד מאוד הכאיב לי. זה מאוד הכאיב לי, למה? כי יעדים לא תמיד מתגשמים, כן? ואם אני נאחזת, אז זה או שכן או שלא, או שלמה לא, זאת אומרת, יכול להיות שזה יקרה, אבל הרבה פעמים יכול להיות שלא. וזה הנתיב שהחיים הובילו אותי אישית דרכו. וככה אני למדתי, נאלצתי ללמוד ולהסתגל, כן? לגישה אחרת. נאלצתי להיפתח לגישה שאומרת, אוקיי, באיזשהו מקום זה נחמד לי לפעמים לשים יעדים, זה מארגן אותי, אבל אני לא נצמדת לתוצאות, ואני מאלפת את עצמי שוב ושוב להירגע בעניין הזה של התוצאות, וככה אני פחות סובלת אם זה יוצא או לא יוצא. וככה אני אגיד לכם עוד משהו, ככה אני נשארת יותר פתוחה ויותר נוכחת בתהליך עצמו, ואני יותר נהנית ממנו, ואני יותר לומדת ממנו, ולפעמים אני גם עושה איזה דיטור, אני עושה איזה סיבוב שלא תכננתי, כי אני מרשה לעצמי, בגלל שהיעדים לא כל כך חשובים. חשוב התהליך. וזה מתחיל להיות, יש כל מיני שלבים בתהליך הזה של המעבר לפרדיגמה אחדותית, ושאחד מהם יכול להיות שזה מתחיל באיזשהו שלב להיות פחות קשור ליעדים. שוב, יעדים זה נחמד, אבל זה רק חלק מהסיפור. זה מתחיל להיות קשור יותר לרגע הזה, ולאיזושהי תנועה ספונטנית שעולה מתוך הרגע הזה, וקשורה לאיזושהי אינטואיציה שמכווינה אותי מרגע לרגע לרגע לרגע. אז יכול להיות שאתמול התנועה או המצפן הפנימי שלי אמר לי, תעשי את זה, והיום בבוקר קמתי, או בצהריים, לא משנה, ומשהו פתאום אמר לי, תעשי את זה, והמיינד שלי אומר, רגע, מה הקשר בין זה לזה, איך זה מוביל אותך ליעד שלך, אבל יש בתהליך לפעמים הרפייה יותר ויותר עמוקה מהיעד, מתוך איזשהו לימוד התנסותי בסופו של דבר המעקב או ההישמעות למצפן הפנימי הזה שמוליך אותנו דרך אינטואיציה בצורה יותר כזאת פחות לינארית, בסופו של דבר מוביל אותנו לדברים חיוביים או קסומים או מבורכים. אז זה התהליך המורכב שבעצם לעבור ממחשבה של אני אובייקט נפרד בעולם שצריך לפלס את דרכו ולהפוך לראוי או להפוך למישהו או משהו, כן? למעבר מאוד משמעותי, זאת אומרת אני מדברת פה על מעבר רדיקלי, לתפיסה אבל הדרגתי, זה מה שטוב בהדרגתיות, שאתה עושה מעבר רדיקלי אבל אתה עושה אותו בהדרגה, זה לא כל כך חריף. מעבר לתפיסה שהיא יותר אחדותית, שרואה את עצמי פחות כאובייקט בעולם, אלא יותר אפשר להגיד תהליך. תהליך, אני תהליך. זאת אומרת, אומרים באנגלית האמריקאים, work in progress, אוקיי? אני כל הזמן בתהליך, אני כל הזמן בגדילה ובהתפתחות, ואז כשהתהליך נעשה עיקר, היעד פחות מרכזי. ואז
ואז כשמסתכלים מהצד השני של הכביש הזה, או של הנהר הזה, כן? על הנושא הזה של אני תחשוב טוב ויהיה טוב, כן? ההזמנה הזאת נראית אחרת לגמרי. זאת אומרת, זה כאילו כמו לקרוא אותה בשפה אחרת. כי אנחנו בעצם קוראים את ההזמנה הזאת מפרספקטיבה אחרת לגמרי. ואז זה עובד, אבל זה עובד במובנים אחרים. כי קודם כל הדגש הוא, ככל שאנחנו יותר במשוואה של אחדות, אנחנו פחות מחכים לעתיד שהוא יספק את ההווה, כן? אנחנו פחות חיים עכשיו בשביל אחר כך. אנחנו יותר חיים עכשיו, נוכחים. ואז התחשוב טוב, יהיה טוב, קודם כל הוא הגיוני, בגלל שאם אני חושבת עכשיו טוב, אז טוב לי עכשיו, אז אני מרגישה טוב. וזה נעשה הגיוני בעוד מובנים, אבל שקשה מאוד להסביר. צריך להגיע לשם בשביל... זה לשם, להגיע לשם, שזה בעצם להגיע לפה. אבל צריך לחוות את העניין הזה בשביל להבין את זה. באיזשהו מקום, אחרי שהרפאנו מכל כך הרבה דברים, מכל כך הרבה ציפיות, כן? אז האמירה הזאת של תחשוב טוב, יהיה טוב, יש בה הרבה, היא ספוגה בהרבה כניעה. כניעה לחיים, זאת אומרת, אנחנו מוכנים כבר לכל דבר שהחיים יביאו אלינו. אי אפשר להפחיד אותנו בהרבה דברים, אוקיי? זה נותן כל כך הרבה חופש להיכנע, אבל לא להיכנע במובן של הנפול, שכאילו כן, נכנעתי, אוקיי, תעשו מה שאתם רוצים בי, לא אכפת לי יותר, אני מיואש, לא אכפת לי. כן, זה לא זה. זה כניעה אחרת לגמרי, זה devotion, זה... בעברית אפשר להגיד צורה של חסידות. זה פשוט רמת קבלה מסוימת של החיים כמשהו שאנחנו חלק ממנו. אנחנו לא נלחמים בו ואנחנו לא מנסים איכשהו לשפצר אותו ולעשות עליו מניפולציה כדי שסוף סוף נהיה מרוצים. אוקיי? שהסוף הזה, בדרך אגב, מניסיוני האישי, אף פעם לא מגיע. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות מרוצים ממשהו, תמיד נרוץ אחרי משהו אחר. אז אם לסכם, אחרי שאנחנו עוברים תהליך כזה של מעבר פרדיגמה לתפיסה אחדותית, שבה יש הרבה יותר התרככות וזרימה עם החיים כמו שהם, כולל האתגרים שבהם, כולל הקשיים שבהם, כולל הנכונות להכיל דברים שבהתחלה מאוד מאתגרים אותנו, מתוך הבנה שהזרימה עם הדברים האלה בעצם בסופו של דבר מביאה משהו חיובי, משהו אחר שלא יכולנו לחשוב עליו, ולא יכולנו לעשות אותו בעצמנו, ואי לכך הכל לטובה, אז אם הכל לטובה, הרבה יותר קל להגיד שתחשוב טוב יהיה טוב, כי אתה יודע שיהיה טוב. גם הקשה יהיה טוב. ומתוך זה שנטרלנו בתהליך הזה, וזה יכול להיות תהליך ארוך, את ההתנגדות שלנו לכל כך הרבה דברים, גם עלינו בתדר שאנחנו משדרים עליו, כי אנחנו פחות במלחמה, פחות במאבק עם החיים. אנחנו יותר באחדות, אנחנו יותר בזרימה. ו... ולכן אנחנו הרבה יותר אפקטיביים מבחינת היכולת שלנו לדבר עם היקום. תחשבו, נגיד בא אליכם איזה מישהו, והוא אומר,
ואתם אומרים לו, אני רוצה לעשות איתך עסקים. אני רוצה שתהיה השותף שלי בעסקים. באתם לאיש הזה, לבן אדם הזה, למישהו הזה נגיד, לא, אני רוצה שתהיה שותף שלי בעסקים. ואז הוא אומר לכם, אוקיי, אני מקשיב, ואז אתם מתחילים לדבר. אני רוצה ככה, ואני רוצה שנעשה ככה, ושיהיה לי ככה, ואני רוצה להגדיל את הרווחים שלי ככה, ו, ויש לי יוזמה כזאת, ואתם פשוט לא מקשיבים לבן אדם הזה, אוקיי? ואתם לא יודעים עליו שום דבר חדש, מהרגע שהוא אמר לכם, אוקיי, אני מקשיב. ואיזה מין שותפות זאת? זאת השאלה. אוקיי? ואיך ירגיש הבן אדם הזה מול הדרישות שלכם, מול התוכניות שלכם, שבעצם אין לכם אוזן קשבת לשמוע בעצם מי השותף, מה הוא מביא, מה היוזמה שלו. האם זה יחסום אותו? האם זה יפתח אותו? האם זה יגרום לו לרצות לשתף איתכם פעולה? וכמה זמן אתם תוכלו לדבר ולדבר ולדבר עד שהוא פשוט יאבד את הקשב. לעומת זאת, אם אתם באים לבן אדם הזה ואומרים לו, אני רוצה להיות שותף שלך, ואז הוא אומר לכם, אוקיי, אני מקשיב, אז אתם אומרים לו, תודה, אבל אני קודם רוצה לשמוע מה התוכניות שלך. איפה אתה רואה את עצמך? מתחילים לדובב אותו ולשמוע עם מי יש לכם עסק, ואז אתם רואים איפה התוכניות שלכם משתלבות בתוך המגמה של הבן אדם, שמולו אתם אשכרה עובדים. ויכול להיות שתיפרדו כידידים במקרה הזה. אבל במקרה של החיים, אם נסתכל על החיים כשותף הזה, אנחנו לא יכולים להיפרד כידידים. חוששני שהחיים הם הבוס פה, וזה ההבדל. אנחנו יכולים להמשיך ולהסתובב בעולם, שלא באשמתנו, מתוך החינוך שלנו, בתפיסה כזאת שאומרת, אני רוצה להיות שותף עם החיים, אני רוצה שהחיים ייתנו לי מה שאני רוצה. אז שמעתי שיש כללים כאלה וכאלה, ואני אעשה אותם, ואז החיים ייתנו לי מה שאני רוצה. ואז כשהם לא נותנים לי מה שאני רוצה, אז אני מתחיל לקלל את החיים. מה? ולכעוס וכדומה. לעומת זאת, אם אנחנו באים לחיים מתוך איזושהי כניעות, אומרים להם, אוקיי, הבנתי שאתם הבוס. עכשיו, בואו תגידו לי אתם, מה התוכניות שלכם בשבילי? בואו תראו לי, אוקיי? כי החיים זה לא בן אדם, לא יכולים לדבר איתנו. עם חלקנו הם כן מדברים, אבל עם רובנו לא. אם הם מדברים איתכם, סבבה. ספרו לי, תשתפו אותי, מגניב. אבל הם מדברים איתנו לרוב בסימנים, והרבה פעמים הם מדברים איתנו דרך האתגרים שלנו. אם יש לי אתגר, כן, והוא מנטרל אותי מלעשות משהו, יכול להיות שזה לא הזמן לעשות את המשהו. יכול להיות שיש משהו במצב שמצאתי את עצמי בתוך האתגר, שהוא, כן, המתנה. שהוא השיעור, שהוא המסר של החיים אליי. איפה את יכולה לגדול? איפה את יכולה להתפתח? שהוא התוכנית של החיים. של השותף הזה שלנו, שהוא במקרה גם הבוס פה. Okay? אז אולי זה נשמע אכזרי, כן? אבל הדבר שיכול להישמע פחות אכזרי, כן? זה שאם אנחנו מביעים כוונה לזרום עם זה, ובאמת לשמוע את המסר של החיים ולזרום איתם, יש המון המון עזרה שאנחנו יכולים לקבל. אנחנו מתחילים לקבל עזרה וסימנים
סימנים מחזקים, ומתחילה להיווצר אצלנו איזושהי הבנה של השפה הזאת שקוראים לה לזרום עם החיים. אז זו בעצם התוספת שלי למה שהיא כתבה, שאוקיי, זה לא עובד ככה, כן? אבל איך זה כן עובד? ומתי אנחנו כן יכולים לבוא עם התוכניות שלנו לחיים? והתשובה הזמנית בהחלט והלא מוחלטת שלי, שמבוססת על ההבנה המאוד מאוד נוכחית שלי כרגע, שמשתנה כל הזמן, בגלל שגם אני גדלה ומתפתחת, התשובה היא, כרגע, זה שאנחנו יכולים לבוא עם התוכניות שלנו ולחשוב טוב ויהיה טוב לחיים, כן? כשביססנו איתם מערכת יחסים מאוד מאוד קשובה. אנחנו מוכנים להקשיב גם לתוכניות שלהם, ולא רק שהם ישמעו את התוכניות שלנו, ובשאר הזמן לעשות, לא רוצה לשמוע. אז כן, אז יצא כזה מין וידאו על זרימה, שזה נחמד, כי קוראים לערוץ הזה ליווי לזרימה. לא חשבתי שזה יהיה כשהתחלתי, ממש בנקודת ההתחלה, אבל די מהר הבנתי שזה מה שקורה. מגניב. אז זהו, מוזמנים לתגובות מתחת לסרטון, וזהו להיום, תודה. ביי ביי.